רופאים בכירים יקיימו דיון דחוף בעקבות התאבקות של לוחמים שנפצעים בעזה בזיהומים קשים ומסוכנים. אחד הפצועים נפטר בגלל זיהום כזה. את עם הפרטים. לכן בשבוע הבא איגוד המומחים למחלות זיהומיות יקיים דיון דחוף עם מומחים לאפידמיולוגיה מצה"ל ובכירים בחיל הרפואה בנושא של הלוחמים שנדבקים בעזה בפטריות ובעובש. מדובר בפטריות ובעובש שנמצאים באדמה. החיילים נפצעים והפצעים מזדהמים. ואנחנו מפרסמים כי לפני כשבועיים הגיע פצוע במצב קשה עם פגיעות גפיים לבית החולים אסותא אשדוד, והוא אחרי כמה ימים הם גילו שהוא נדבק בשתי פטריות, בשני סוגים של פטריות בעזה, באדמה בעזה. הם ניסו לעשות כל דבר אפשרי, גם להביא מומחים מכל מקום, גם להביא תרופות ניסיוניות, ולצערנו לא הצליחו להציל אותו. הפטריה השתלטה על עברי גופו ולצערנו הוא נפטר. אומרת לנו יושבת ראש האיגוד למחלות זיהומיות פרופסור גליה רב, כי כרגע יש 10 חיילים בבתי החולים בארץ, חיילים פצועים שנדבקו בעזה בפטריות האלה. זה פטריות שלא מוכרות ממלחמות קודמות, ולכן נבדק קשר אם זה קשור למנהרות, ולכן בשבוע הבא ינסו למצוא יחד עם הצבא, גם מומחים למחלות זיהומיות, איזה שהם פתרונות כיצד למנוע את ההידבקות של החיילים בפטריות האלה, או לפחות לנסות למזער את זה, כי זה ממש מסכן את חייהם.